שלום. אני רוצה לספר לכם על נתון מרתק, מעניין, מדהים, מדהים, שקורה כאן בארץ ישראל, ממש פלא. אתם יודעים, בכל הנתוני ההשוואה הבינלאומיים, מדינת ישראל נחשבת בין בחמישייה הראשונה או בעשירייה הראשונה של המדינות שבהן יש תוחלת חיים גבוהה, למעלה מ-80, 82 ממוצע, בין בגברים בין בנשים. זה מעניין, אבל שמעתי על איזה דמוגרף אחד שעשה בדיקה, קורא לו דלף פרגולה. הוא בדק ומצא שיש בישראל הפרש בתוחלת החיים בין יהודים לבין מיעוטים אחרים. הפרש של כמה שנים. ואם אתה מחשב רק את תוחלת החיים של יהודים בארץ ישראל, אז מסתבר שזאת תוחלת החיים הגבוהה ביותר בעולם. פלא גדול. אולי לא פלא. למה לא פלא? מכיוון שזו ממש הבטחה שאנחנו קוראים אותה בקריאת שמע, פעמיים ביום, למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה אשר נשבע השם לאבותיכם לתת להם כימי השמיים על הארץ. הקדוש ברוך הוא הבטיח, יש פה כנראה שפע גדול של חיים, וזה מתבטא בעניין הזה. אומר לכם עוד משהו, זה מתבטא בעוד תחום. שמעתם, יש בישראל פיגועים, אבל זה יש בכל העולם. בכל העולם יש פיגועים, יש פיגועים על ידי מחבלים או על ידי סתם שודדים, סתם כך או כך יש פיגועים. כמה יהודים נהרגים בארץ ישראל בממוצע מפיגועים וכמה נהרגים בעולם? אז מסתבר שבארץ ישראל נהרגים פיגועים פחות מחצי ממה שנהרגים באירופה, יהודים ושאינם יהודים, וכמעט אותו מספר מארצות בארצות הברית. זאת אומרת, בפיגועים נהרגים בישראל פחות ממה שנהרגים בארצות הברית. זה נתונים של הבנק הבינלאומי. דבר מדהים. רק שפה זה עושה רעש, כל פיגוע כזה עושה רעש, כותרות ותמונות, אבל זה שוב חוזר לאותו נתון. פה יותר בטוח. למה? כי הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, יש פה שמירה כרחם אב על בנים, כאם ששומרת על ילדיה, לא יודע איך שנקרא לזה, ואני אהיה לה חומת אש סביב ולכבוד אהיה בתוכה, אבל זאת עובדה, זאת עובדה שצריך לזכור אותה והיא חשובה. וזו מתנה גדולה. ויש פה עוד מתנה שקשורה לדבר הזה. משהו גם כן באמת פלא גדול. אתם יודעים שיש בעולם ממוצע של ילדים שנולדים לאישה. אז קו השימור, הקו שבלעדיו, מספר שמתחתיו האוכלוסייה מתמעטת, זה 2.1 ילדים לאישה. בישראל יש ממוצע של 3.2 ילדים לאישה, שזה כפול ממדינות דומות לישראל, ממדינות אירופה, מארצות הברית, כן? פי 2 ממוצע ילדים לאישה. גם דתייה, גם חילונית אותו דבר. זה דבר פלא. בעולם כולו, מדינות עשירות כמו ישראל, שיש לה מעל 40 אלף דולר תוצר לנפש, מספר ילדים הוא 1.5. יש מדינות עניות שיש להן יותר ילדים, אבל שם יש גם תמותה גדולה. שם יש תמותת ילדים גדולה, יש מחלות, תוחלת חיים נמוכה. אבל מדינות עשירות כמו ישראל, שיש להם מעל 40 אלף דולר לנפש, יש חצי ממספר ילדים. זה משהו פלא. זה מה שהתורה הבטיחה, הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו בעקדה, אמר לו, כי ברך ברכך והרבה הרבה את זרעך. כתוב גם בתורה בכמה מקומות אחרים, וזה ממש פלא גדול. וזה מתקיים כאן, יש פה שפע גדול של חיים. אני אומר את זה לכל האחים שלנו בחוץ לארץ. יש פה מתנה, היא שלכם. היא של כל יהודי. כל יהודי בעולם יש פה ברכה. זה לא קל לעלות לארץ ישראל, נקנית מייסורים. כך היה לאברהם אבינו, וכך היה לבני ישראל שיצאו ממצרים, אבל בסוף היא נקנית.
היא נקנית ויש בה ברכה, יש שפע של ברכה. אז מה אתם עוד עושים בחוץ לארץ? בואו הביתה. בואו, פה יש לכם אבא שאוהב אתכם, שמחבק אתכם, שרוצה אתכם, שרוצה לתת לכם את כל הטוב שבעולם. מגיע לכם. אתם בני אברהם, יצחק ויעקב. ברוכים הבאים. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.